בואי תשטחי את הבצק, תתני מכות לבצק. יופי, יופי צ'וקי. איזה צורה את רוצה לעשות? הפוך ככה. היפופוטם, יופי. תלחצי אותו חזק חזק חזק, יופי. יופי צ'וקי. היפופוטם קצת, קצת התפרק, הנה, תשימי אותו שם. יופי, כל הכבוד. יפה מאוד, היפופוטם. יופי, חיפה במקום שאני נשאר במקום, יופי. כל הכבוד. בואי תופי עוד לב. לב, נכון. יפה מאוד, צ'וקי. איזה יופי.